גדי לייברוק. גדי תושב מצפה רמון זה 16 שנה. בתחילת דרכו ביישוב גיבש קבוצת תזמורת שמנתה 20 ילדים ומבוגרים. בהמשך עלה בו הרעיון לפתוח בית לתרבות מוזיקלית ביישוב. מועדון הג'אז מבית עמותת קשת מארח היום אמנים מכל הארץ והעולם ומשמש בית ליצירה, לחיזוק וגיבוש הקהילה ולמתן בימה וחשיפה של אמנים מקומיים. בשנתיים האחרונות מוביל גדי את פסטיבל אינטי מדבר, המביא מאות אנשים שמגיעים למצפה רמון ליהנות מתרבות ומוזיקה. גדי שואף להעביר את תשוקתו למוזיקה לדור הצעיר דרך פרויקט חינוכי לתלמידי בית הספר היסודיים ביישוב. אני גדי לייברוק, בן קרולה וחיים לייברוק, זיכרונם לברכה, יליד 1956, מתכבד לשים משואה זו של יום העצמאות ה-66 למדינת ישראל במצפה רמון ולתפארת מדינת ישראל. אדי פישר.